הפרת אמונים. אז מה הם מורידים לך? בעונש כאילו נותנים? מה הם עושים? מה מציעים לך? בעונש. להודות בשוחד. מה? מה? היום כתב אישום על שוחד. נכון. אז נותנת להם שוחד. עלייך, אני לא יודע. הוא לא דרך אגב, הוא לא יכול איכשהו לחיות את זה. בוא נגיד ככה. הוא רק הנזק באווירה של העסקה. אבל הוא לא מופלג פה ישירות. לא, אבל מה זה אווירה? מה זה אווירה? זה אני שהוא יכול להגיד, היא עשתה והיא עשתה, זה אווירה. לא, אווירה, אווירה, אטמוספירה. אווירה, העסקה הזאת היא לא טובה, במשפט. אבל לא חשוב, אבל לך, את רוצה לעלות בשוחד? בקבלת שוחד? אז תתנו להם הפרת אמונים, פעמים. מה יש להם תיק שוחד על 50 אלף שקל? אני אחרי. 50 כתוב. בעוד 100. איפה 100? בעזר. אבל בואו לראות 50 אלף שקל. אנחנו פה במשפחה? כן. חופשי? בטח. נכון עם הילד? אי אפשר להגיד שהטיפש הזה חיזר אחרי ודחית אותו בתוך טיפה, אבל הוא זרע, איפה לך זה, ואת לא קיבל, לא נענה. זה האמת. זאת האמת. לא נענה. אומתם הזה שם לך כסף, מה זה פה? רגע, סליחה. זאת האמת. זאת האמת. את צריכה לקחת שוחד בשביל זה? את האמת הזאת. לא, רק את האמת הזאת. רגע, בשביל האמת הזאת. לכל אחד רואה את זה. אני צריכה להמשיך 3-5 שנים. לשבת שם. הוא מתפרק, את לא תשבי שם, לא יהיה משפט. זה העיתוי של, למה הם בכזאת היסטריה? הוא מתאשפז כל יומיים. עוד לא נגענו, עוד לא תגדקנו אותו. הראשון לך, תראו אותו. באמת, אני מתרגש מזה, זה מעצבן אותי. כן, אבל עכשיו אתה מרגיש אותי. בסדר, אבל את מבינה שזה כואב לי. אני לא הייתי נותן לך עוד בשוחד. זה לא מגיע לך. מה, אז מה, הם משברים אותה? זה מעצבן אותי. בוא נראה גם, עכשיו אני עוד לא ראיתי את העסקה. רק את החלק הראשון. היה להם טוב בשבוע שעבר. אבל עכשיו היה כלום, אפס של שקט. אחרי שהורשעתי בתיק לאומי. בתיק של רשות המיסים? למה בתיק של רשות המיסים? פה, בראשון טור, שם טום טעמי. נו, מה? בסדר, אבל יצאנו בלי עונש שם. הרשעה לפחות לא ככה שונה. אבל פה מה אתה רוצה? היא, יש לה צ'קים שהופקדו בחשבון שלה. היא לא יכולה להגיד שהיא... ממש לא שוחד. מתנה. מתנה? מהייצור הזה, כן. הוא נדבק אליה, הוא לא הבין, עוברים לו פעם, עוברים לו פעמיים, אין לך סיכוי, גבר, אדוני, אני שם משרד קרב אליי, והוא שופך לגבי. הוא אומר שזה שוחד, מי יכול להגיד שזה מתנה, בסוף זה עסקה, מה זה קשור? אבל את זה אני יכולה לעשות במשפט. רגע, ומי יאמין לה, אבל... רגע, שנייה, אבל יש פה שאלה טובה. אבל את צריכה להודות בשוחד. אני סתום בו. לא, בסדר, אבל אתה אומר מי יאמין לו. עזבי את הנזק ליאור. מספיק. אתה אומר מי יאמין לו. מי יאמין לה? מי יאמין למה? אתה אומר מי יאמין לו. תכשיטים זה שוחד? אה? בטח שיאמינו לה. אוקיי, תכשיטים לו, אבל הכסף כביכול. היא מאמינה, למה שלא יאמינו לה? מה? אבל כביכול הצ'ק היא אבונה, קודם כל, היא לא מושחתת, היא לא לוקחת שוחד. הם יכולים לבוא עכשיו להגיד את זה אחרת עם כל רשות המיסים וכל ה... עם רשות המיסים וראשון טורס, הם יכולים לבוא ולהגיד אחר. גם אתה יכול להגיד פה. אבל תגיד לי, גם זה יכול להיות, גם זה שלך כסף, והמשיכה לתת לו פגישות או לתת לו מה שהם טוענים, אז זה יכול להיות מקסימום הפרת אמונים. אין פה תיק שוחד. אין פה תיק שוחד, הם הולכים על הקו הזה. חס וחלילה, לא רומן, אבל הוא חד צדדית. הרעיף עליה את המתנות האלה, היא דחתה אותו. הוא לא יודע לקבל לו, אז הוא המשיך. אחרי זה הפסיק, עובדה שהוא לא קיים על הבתים. היא ניסה לחזר אחריה, היא ראה שלא נענית לו. תודה רבה, אבל אלה הסכומים שהוא שם עליהם. אז מה קרה? זה שוחד. אז נתן לה מתנות של עובד ציבור. אז יש לה אולי לכל היותר הפרת אמונים, למה היא המשיכה לקבל אותו בלשכה או לקבוע לו פגישות בענייני דברים? בוא נצא מנקודת, אתה יודע מה? בזמן שהוא יודע שבן אדם בוא נצא מנקודת הנחה שזה הפרת אמונים, אבל אתה מסכים איתי שזה לא יהיה הפרת אמונים רגיל, זה יהיה הפרת אמונים עם נסיבות מחמירות. שני דברים, התחלתי להגיד אחד, אבל אני לא רוצה שיחשבו, א', חבל לי עליו, אבל יש גבולות, חושבים עליי עכשיו. אני אנסה לעשות רגע את ההפרדה, שאלת אותי עליו. עצם זה שבחורה כל כך קרובה אליו, תעשה את ההסדר הזה, הם יראו, זה דרמה, כי זה קודם כל מחזק את השין דלת שאומר שאותו יחסי שוחד, כי יחסי כך ותן לי מודע איתו בלשכה. הם גם מתארים אותם מאוד מאוד קרובה לו, אומר בצדק, כפי שזה היה, מאוד מקרין עליו, שבעלת השפעה ויד ימינו ומורבב אותו בכל דבר, אז זה מקרין עליו, שהיא עושה מתוך הבית שלו, מה שנקרא, אחד מודה של יחסי שוחד, לא יכול להיות שהוא בחוץ. הוא, קטע ראשון. קטע שני, יש פה את הקטע של הכספים, שהיא אומרת לאחרים, והגיעו לי האדם, אחר כך היא נהיית עדת תביעה, לפי ההסכם הזה, מפקים אותם אחר. מה זה אומר? רגע, את השאלה לא אומרת, כי אני בכל מקרה התשובה היא שהוא עדיף לו בלי זה מה שאין זה, אבל מדברים עליה. הוא לא טוב לדבר הזה, אתם שואלים אותי, זה לא טוב לדבר הזה. למה? אמרתי לכם, זה מקרה. ואם תיאר לבית משפט, מה הייתה זה? הנטל עליהם, העד הזה הוא עד לא רציני, מה? עזוב, אבל... ועכשיו גם אם לא יהיה עד. לא, אם תורשו בשוחד, יהיה מעשה.
אבל יכול להיות שאת, פה את מוותרת על האפשרות להילחם בתיק השוחד. יכול להיות שאת אומרת, אני כופרת בעבירת שוחד, זה לא נכון, לא שיחדו נכון, אותי. נכון, לא שיחדו. נתנו לי כסף, לא שוחד. נכון. אז עכשיו ברגע שחתם, מה, את מרשיעה את עצמך. אבל ראית את העדות שלי, כל כן. משפט שני זה לא שוחד. נכון, מאוד, אז עכשיו עושים 180 מעלות. כל משפט שני אמרתי. כי היא רוצה לגמור עם העניין ולא, ולא לפגוע בו מצד שני. נכון, ואני חושבת שאני עושה את זה ואני ממש במעשה שלי גם אני שומרת עליו. אני רק אומר ככה, עזרו לגביות לגבייך, אם יש שתי אלטרנטיבות לחתום על זה או לנהל את המשפט עוד קצת, גם בעוד חודש הם יתבלו את העסקה, זה שתי אלטרנטיבות. לא, הם לא ירצו, הם אולי ימצאו להם דג אחר. לא, למה היום? זה את כלם מסבך, זה מסבך את ספרן, זה מסבך את כולם דרך אגב, כולם פריצה. אבל אתם יודעים, אכפת לנו רק מאהוב פה. אז לכן, עוד דקה אני אוריד את הנוג זה אחד אחר שעשו לי עוד מאוד שלום, לדעת שאני גם מטפל בו, מה אני יכול לעשות. הלו, תראי, אני אומר לעצמך שני דברים, שעזוב רובי, אני חייב לשאול משהו. זה מזיק לו, אבל זה לא השיגור, כולם יודעים שזה מזיק לו, את האמת, כל אחד יגיד לעצמו בפנים. אבל לך, אם אני סנגור שלך, אני סנגור שלך. הוא לא אמר שזה מזיק לו. מה? הוא לא אמר שזה מזיק לו. אני חייב לך. לדבר איתי? כן, הוא לא ידע גם. נבות, לדבר איתי הוא מפחד. נו די, נבוא, טוב, אני מתרשם מהצד, הוא אמר לי, הוא ביקש שגם, הוא גם אחרי שהוא ראה אותך באיזה ערב שלשום, לא יודע מתי. נו. תצא לי. אז אמרת, אני מלא ביקש שם, שולה, לא ידעתי שיש דבר כזה. נסתם, אני לא ידעתי. אז הוא ביקש שזה, ראיתי שהוא לחוץ, אבל בסדר, אני לא ראיתי את הנייר, עכשיו שאני רואה אותו, אתה שואל אותי בכלל. הוא ראה את הנייר. לא, הוא ראה נייר יותר גרוע. אז אני אומר לכם שזה זה, אבל זה לא השיקול. אבל אני עכשיו מנסה, אבל אתם לא תאמינו לי, כי אני מנסה רגע כן לשים אותו בצד. שימו, נגיד שהוא יחיה עם זה. אני לא שואל אם שלוח אותך בהסכמה שבפה שלך לשוחד ל-11 חודש. אם שראה יקבלו את הגרסה הזו. היא דחתה אותו. הוא ניסה לחזר ונתן לה מתנה. אז יש חוק המתנות לבית ציבור, זה אבון, זה חטא, זה חייב לי מעשר. אתה צריך לדבר על המתנה, לא תפקור. שלום, תודה. זה הגרסה. אם יש קו הגנה, אז אפשר להגן עליו. אם אין הגנה. מה? בשבילו זה כסף קטון. בשבילו, אבל בשביל עובד את הציבור. אמרת לך, את יכולה לטעון מה שאת רוצה. שאלה, מה השופט יקבל? אתם יודעים את זה. ארבעה, לא ידעתי בנפלאות אמה. דרך הנשך בשמיים, דרך אונייה ולאביון, דרך נחש על עזב, דרך גבר באלמה, נכון? אז ככה זה דרך גבר באלמה. לא יודע אם צדקתי נכון. זה הכל. איפה זה לקוהלת? לא זוכר מה. דרך גבר באלמה. הגבר הזה, האיש הזה, שלו זרק עליך, תיזהר עליך. שלום, תודה. זה לא שוחד. ברגע שלבנם יש הסבר אלטרנטיבי לטענה המפלילה, כל ספק פועל לטובתו. זה שקרן, הוא כבר הוכיח שהוא שקרן. עכשיו, יכול להיות שיש גרעין אמת בסיפור, הוא לוקח את האמת. היה הכיר אותך, בא ללשכה, שם את הכסף. את הכסף יש לו מכחישים. אבל הפרשנות של הכסף, הצבע הוא לא שחור. הוא אפור. אז בזה לא הולכים לביצוע. הוא רוצה שמחר אני אבוא למשרד לחתום. לא, אבל למה הם אומרים עד מחר בצהריים? והוא יבקש דיון אצל השופט בשמונה בבוקר, ובשמונה וחצי מתחיל ללילת. מתי, ביום ראשון? לא. אני מחר, ביום ראשון הולכת לחתום בצהריים. ביום שני בשמונה בבוקר, הוא הולך לשופט לפני הדיון, הוא מבקש חצי שעה לפני הדיון, והוא מגיש את זה, ואז זה מתפוצץ. אני אמרתי, רק רציתי לשמוע אותי, אני לא באתי כל אלה, אין לי מה, אין לי שום מה. בוא אני אגיד לך, אני לא אגיד לך משהו. אבל אני אמרתי בכנות, זה באמת, אין לי תשובה טובה לזה שאני מאסלח ואת רוצה לגמור. בוא אני אגיד לך משהו, תקשיב. בסך הכל יכול להיות שזה יהיה לך יותר טוב, אבל את לא גומרת, סליחה, ויש לך כוח, את חוזרת לעין, את הולכת לראות את התביעה. מה זה לא תעידי? את תעידי על כל הפרשה, כולם יחקרו אותה, 18 סנגורים. בסדר, השופט יכול לא לאהוב את זה, אבל עדיין מוכר לו. לא, אני יכול לעצור אותה. על מה? על ביזיון שהיא לא עונה. מה זה עד שותק? אין דבר כזה. עד שלא עונה? היה לנו את זה. תבדוק כמו אופר דבר כזה, מה זה לא לענות? יכולה שאלה מסוימת להגיד, אני לא זוכרת. אבל לא עונה? השופט אמר, תעני. אז אני לא זוכרת. כל שאלה שהוא שאלתי לא זוכרת. לא כל שאלה. בסדר. אז תקשיב רגע משהו, אם נבוא, אני רוצה להגיד לך משהו. שכחתי להגיד לך והפסקת אותי שנייה. אני הולכת להגיד לך משהו שאולי הוא קשה, אבל אתה יודע שאני אוהב אותך, אז אני אומרת את זה ממקום טוב. מה שאתה אמרת עכשיו לכל המשפטים האלה, לי יש אוזן אולי אחרת מהם, כי זה נוגע אליי. כל הזמן אמרת, אני לא אוהב את זה, אני לא רוצה שזה מה שיהיה לך, אבל אם נמאס לך, אז אני... אז אתה אומר את המשפט הראשון, כי אני יודעת שיש לך יחסים האלה. אני יודעת. אז אתה אומר את זה בשביל שלא כאילו להגיד לי, לתת לי הרגשה שהנה, באת לראות, וזה בסדר. זהו, כן? כי כאילו להזדהות איתי, ואני יודעת שאתה עושה את זה באמת. אבל באותה נשימה גם אמרת, אוקיי, זה כאילו, אני לא נעים לי להגיד לך, אבל זה בסדר, תעשי את זה. אוקיי? כי אתה בא ממקום,
שתכלס, לא נעים להגיד, תחתמי ולשלוח אותי לבית סוהר, נכון? אז אתה לא תעשה את זה. אז אתה אומר את זה קצת בצורה אחרת, אבל בסוף, זה מה שיוצא ממה שאתה אומר. אני נגד ההסכם הזה. הוא אומר לך הפוך. גם בשבילך וגם בשביל אהוד. ובכל משפט עולים, זה עושה לנו נזק חמור. למה? עכשיו, אבל אני, ואתם יודעים את זה, שאני לא אובייקטיבי. לך לא עושה נזק. לא לי אישי. לא, לא אישי. אני חבר של אהוד, זה עושה לאהוד נזק. לאהוד זה לא עושה נזק. הוא אומר להתעלם מזה, אני אומר לך שהוא עושה נזק. בוא נדבר, בוא נדבר. אבל זה לא נקשור. לא, אבל אני עשיתי את הכל בשביל לא לפגוע בו. אתה מצחיק. זה בסדר, אוקיי. תמיד יהיה, הם צריכים אותך יותר מה שאת צריכה אותם. זה גם של המידה שלך, זה החלטה שלך. מה אני אומרת? אצלם הכוח, לא אצלם. אין בעיה, מה אני אומרת? כשאתה לשם כל הלילה, את רואה, את לא מוכנה לעבוד כזה. לא, אני לא רוצה עכשיו שבילל, שאמרתי נזק. סליחה, אבל אני לא אומרת. את יכולה לצאת מזה. הנה, הוא רואה את הדילמות שלך. או את אומרת שלא שם כל הלילה. כשאתה לא ישן כל הלילה, את רואה, את לא מוכנה לעבוד כזה לך. לא, אני לא רוצה עכשיו שבילל, שאמרתי נזק. סליחה, אבל אני לא... את יכולה לצאת מזה. הנה, רואה את הדילמות שלך. או את אומרת שלא ישן כל הלילה, זה הרשעה בשוחד, את רוצה לחשוב על זה עוד שבוע. לא מתאים להם שעשו מה שהם רוצים. זה הכל. מי חותם במקדח על הרקע? אחרי זה את לא תסלחי לעצמך. נגיד סתם, אני אומר לך אמיתי, ככה אני הייתי אומר. כבר שלמה עם זה שמה. אז זהו, אבל זהו, אני באתי, לא רוצה לקלקל לך, אם יש לך קו שאת שלמה איתו. לא, באת לפה כי... אני אומר לכם בגלוי, אני לא אוהב את זה, אבל לך... באת לפה כי אני חשבתי ש... אני לא אוהב את זה, לא אוהב את זה לא בשבילך ולא בשבילו. שאני חשבתי ש... זה נותן להם המון, זה נותן להם המון, זה נותן להם את כל התיק. מה הם נתקנו לך מולה אתם שום קוראים? נתת להם פה את זה? זה 11 חודש, זה, יש פה הקלה מסוימת, אבל את נותנת להם ביד מפתח לכל המשפט. הם נשקלו את הרגליים אחר. כן, אני רוצה, אני לא רואה אותה פשוט יוצאת עם פחות מזה, לא משנה אם יקרה לו משהו, אם לא יקרה לו משהו, לא משנה אם זה יתארך או לא יתארך, לא משנה אם זה היום או בעוד 5 שנים. א', אני לא יודע, אני אוהב לחשוב אופטימי, לא אמנו בשמץ של סיכוי בטלנסקי. אני מצטער, אני עד היום. עזור רגע את ראשון, לא טיפלתי בטלנסקי. אני טיפלתי בטלנסקי. זה לא נגמר, לא נגמר. זה כבר לא אותו דבר, לא יהיה אף פעם בצוהר שם, כי אחרי עירוב, מה שעשו לו, מה שעשו לה, כל האישום הזה. רגע, אני רק אומר, משפט הוא רולטה, זה לא מתמטיקה. כל עוד אתה על הגלגל, אתה נלחם. כשאתה חתמת בפה שלך, מה שנקרא, אין אדם משים עצמו רשע. הרשעת את עצמך, אין מוצא מזה יותר. גמרנו, זה בלתי הפיך. המשפט הוא משפט, האיש הזה יכול לקבל התקף לב, חס וחלילה, לא רוצה לאחל לו שום דבר רע. הוא יכול להיעלם, הוא יכול לשקוע, הוא יכול להעיד אחר, הוא יכול לחכה, הוא יכול כן לתת את הגרסה שלה ולעמוד אחר. מה עם הגרסה של האופן? גם אותך משחרר, את לא באה לשם כל יום, את צריכה לעשות דברים אחרים, צריכים לתת לך עבודה, צריכים לדאוג שיהיה לך איכות חיים. כמו שהיה לך שום איכות חיים. אז זה גם חלק ברור, צריכה לדעת שהיא במאבק גדול והיא לוקחת אותו, אבל לא כל יום משבר חדש, אלא כחבילה, רואים את השם את הסוף, ואיך עוברים את זה, עוברים את זה. בינואר 6 שנים. כולם שם, דן קניר לא מגיע לבית משפט, לא יושב שם. לא נמצא שם. בינואר זה 6 שנים. אבל יש לך עוד הרבה שנים טובות קדימה. בסדר, אני בת 55. בסדר, מישהו ייתן לך את הגיל הזה, מה? מה זה משנה, אני רוצה ליהנות, אני רוצה לחיות. זה יביא לך, את לא גמרת עם זה. אז הולכת פה לעבוד שירות, אחרי זה לביצוע, אחרי זה לעיד, או במקביל. הירוע לא יהיה. העדות לא מדהיגה אותי בכלל. טוב, תקשיב, זה אין לי תשובה טובה. אז חזרנו לעניין שעושים את זה בשביל שקט נפשי או בשביל גמור, לא כי זה עסקה טובה מספיק. זה לא עסקה מספיק טובה. טוב, מה אתה חושב שאני צריכה להגיד לו? מה שבא לך, עכשיו, אחרי עכשיו נתת לך שיחה. אני הולך. אני לא רואה אותי, אני אנסה לחשוב בשבילך, אני אנסה לחשוב בשבילי, בלי בשבילך, כמי שמעורב קצת במשפט גם בצורה אחרת. זה מוכר, זה ניצחון מפתיע, אני לא אוהב לתת להם כאלה הישגים, זה נותן להם הישג אדיר. את בחורה מפורסמת, את בחורה בכירה, את קרובה לכולם. הוא בסימן של אחד גדול סביב העדר, זה כל העתיד שלו, כל האמינות שלו, פתאום יש דבר כזה, זה נזק. נוראי, אבל זכותך, אני לא אומר שלא. עכשיו, לגור, אם זה היה משהו זהב, שירד השוחד, עבודות שירות, לא היה בכלל דילמה. אבל הם עושים לך את זה כזה שזה גם כואב, זה גם לא עבירה. אתם שיהיה לכם בהצלחה. תודה. אם משהו קורה מחר שוב, אבל אתה רוצה להזיק אותי בתל אביב, אני נמצא. מה שאתה רוצה, אני לא רוצה, אני אגיד לך. טוב, יאללה, שלום יאללה, נעוד. אתה יודע לצאת? אני לא יודעת. מה, אני אגיד לך, יש דברים שהוא צודק. לא, תלכי עד. מה? תלכי עד, אולי הוא יגיד לך משהו בארבע עיניים. מה זה, ברור? נו, לכי, לכי. אמר לך משהו? כסף. מה? מציעים לי כסף. מי? כסף. מי?
צריך להביא לך? כן. ושאני אעשה משהו, כשאמרתי עסק פרטי, אז הוא נפתח לי עסק פרטי, אני אעשה עסק פרטי. כמה כסף את צריכה? אנשים רוצים לעזור, לא שמעת? כן. אנשים רוצים לעזור. טוב, אפשר להגיד לך כמה דברים? יש הרבה דברים שהוא צדק. כן, המהירות וזה טובה. תראי. תכלס, לפי דעתי, איך שאני רואה את זה, כן? יש לך עד יום שלישי ללחוץ אותם, למה כי? עד יום שלישי יהיה עוד יכול להודיע אם הוא הולך לבחירות או לא? בסדר, עד יום שלישי יש לו, כן? ויש גם את האירור. עכשיו, למה באמת לא ללכת להוריד את השוחד? אולי זה אפשרי. לבוא ולהגיד, אני, כן, במסגרת תכניסו את השוחד. אבל באשמה, לא באשמה. אתם רוצים לקחת לי כסף? קחו אתם ל-50. אין לי בעיה, כן? לא, אל תאשימו אותי לשוחד. יש פה משהו נכון.